שלמה לא חומדנה אומתי ברדיין מדרך הגחית בטפחן ביוחון, ומה שחדיה סלמת בחלת עלה. עדיות לי חכתאווה, חכיית מן כתאוות הומזמלה מטלה מן אנטון מוסלם. מרקי חכי איתך ברונת מלכה, תולב שופת בבו מן בר את מטלה. מטלה בבו מן נגסטן או תולב שופת. ונלה והעזר את שעקל ומשתעלנות את תגברת את עטרה מן קמת מית ובאבה. ראי לכל חוורדקנה וחכימה ופרמיינת עטרה ומרש קולון כל מנדי את סניקתון אלה וחדורון גדוניה כולה. קשווה שנה וטוומון כולה בית ארכה ובקרון מנשי חכימה ודחי אילה תגברת את עטרה ואורחת מנתתה, וג'ממון מנדי תלפלוחון ומאי מונקעתי. מנברדי דנה רשמתה ורון אלקסרה מלכיה וטעיני סנדוק מליה מן כתאווה, סורי וגורי, ובוד תגברתה וקענוני חתה ועתיקה מנודנת מלכה אשוריה המורבי ועל אדיום יומה. התחרה בווה את ליטווה דוקת מטביבלון, אה מלכה עליימה תנא מנתה מנה קדה השולה ומהומנותה ופלחנת שוושנה. אינה מרה אנה בלי גוון בתגברת את עטרה, דחי בתהווי לי עדנה דאנה בנו שתקרנון כולי אני כתאווה. בתייבן נכון שווש נכינה קד גדמיתון כול מנדית אתגאווה את הווי בוש בעשורה קד מאסון קרנון והווי כולי מלו את איתלון יוטרנה קעטרה. שורילון באה שולה גוקסרה באה עדנה מעליות את מלכה בלי גבע בחפלה שחילנה מן ברבריה את בבאיה ואת שקלי לאטרה. מן בר שוושנה חכים את אטרה ג'ומיה וכולי אני מלו את כתאווה וידיבה שווי כתאווה ומוטווגו בית ארכת מלכה. תהילה מלכה תחזת עונייתה ופלחנה גם ברכלון ומרה בשקרוכוני ונקדה שולוכון ופרמטוכון ושרשתוכון ותמוגרש לשוושנה. אינה לילה דח שערת ואסקורת זעורת את פלשה. אני כולי אוה שולוכון לילה אך חמנדי סורה את אנה פלשה מן ברבריי. אינה יא אחון ואתי יטיטון אנה לנווה לך בליגן ובשולן את אמן. דחי בתמאסן הוון בנו שיתקרנון כולי אני כתאווה טימאני. בתייבן נכון שוושנה את ג'מיתון כולי מלואה גוחה כתאווה. בוש בתהווי הסנאי קקרטה דתרי אטרן בתהווי לה או כתאווה בוש טימאנה גותשעית דוניה. מן בר שוושנה תהילון חכימה וליפת עטרה ומהילון כתאווה סוקלה בדאווה ומרגניאטה וטווה שפירה וטימאנה ומוטולון אלווים. שודרון בטלבה מן מלכת אתה מן בר כולה בספארה ואלמלכה הבכה משטוטה גורטה מן נגסטן תהילך מן רגבת את מלכה ומרה. בקעלה רמה תהמון ג'לדה אתלבלך לכתאווה כמלכה. סבבה ובטלבה אלה סבבה ודמיכה לגושביתה אתמרה. ולמעשה את אתה מנחה לתמרה. תהילה גורת חכימה ומוקרו לכתאווה כמלכה. את גשק אלה גשק תחרתה פתיח למלכה פומה ומרה. אנה אני חברה, אנה דני קרבן תלת מתן, למעשן אופך גשקת גשקן גודה הכתאווה, את גדמלוכן גוחה,
بتغامه تخخمته ويلبانه تأمرني قبنوني من بر مني جواب لي جورة خكيمه خيوخ اينا يومخ بيومه خيوخ ويره لقات لي داري واني تقاتي لي تطمودينا خيوخ اينا بقاها دقيقه بخايبت وهويتو نورابا بسيمه وخشيره زبت امرنو خن من كتاوة الدلوبه إلى كتابة شمت كتابة دلوبة وشمت كتابة إلى روبن بيت شمول شمت شيرة إلى سوريتا فرسو بخلوجانا خليا جرجانا لت شبرة ساسانا خشبرة دميانا ولبخ نشنقة وردة عطرانا كي مرخق لجاني مريخة ألسانة سوريتي وات مشيخيتي وات قالت صوري شبرتي وات شارورتي وات قيطارت خقري سبات خركي خيك خيلي برسمتا دوبارخ شابيري مردوت خرمتا تدرخ مودا لليومان تقمتا خلي نخلي خبان يبراتت أمتا سوريتي وتمشيخيتا برقالت صوري شبرتي وتشاررتا قيطارت خقري خشاوخ أموقي رنيخ صليلة كلي أن سؤرانخ سقلينا بكليلة بالطلب بريانا قالي خاميلة هما شخادوتا باتو مخزيلة سوريتي وتمشيخيتا برقالت صوري شابرتي وتشاررتا قيطارت خقري بتهاون بزمارة بليليا بإمامة بأن أينخ شطراني كخيلة بقلامة بربولة ونتهاويلي جوخيخ سامة خادوتي تلدي يخلك لا هج طامة سوريتي وتمشيخيتا برقالة صوري شابرتي وتشاررتا قيطارت خقري وهاويتو نرابة بسيمة وتليهيبي بتخازخ اوضه لمدرجه وعد بتايلي على منته خازخ لون خن خديه وسلامه وبوش بشلامه وخيره بتايلي باسم ترابه.